טוב, מקהלת שרים בחן, ותודה לכם מראש. התודות יהיו במהלך הערב וגם בסופו. תודה לך מיכל על שיתוף הפעולה, תודה לך משה. תכף אתם תסבירו מי אתם ונתחיל את הערב. התכנסנו כאן מסיבונת ליום המשפחה, ומפה אני מבקשת לשלוח לכולכם ברכה מהלב לשלמות המשפחה, לבריאות המשפחה. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור עלינו לעזור, ולנו אור בשמחה נאומים, ולנו כוח כל לאור, להיות כל כך אחרת, ולפרוח ערב הגשמים, אשר הייתה אשר עזבתי, את אהבתי פעם ראשונה. כל הכבוד. עכשיו התפילה הראשונה שנקריא יהיה תפילה לחיילים. התפילה ויקריא אותה ציון אטיאס, חברנו. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור את חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון וכל האזרחים בקו האש העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. אמן. בימים מורכבים כאלה, המוזיקה והשירים הם הפסקה לרגע המאפשרת ללב ולנפש להתמלא במעט רוגע ונחת. אנחנו שמחים להופיע בפניכם כאן במועדון. המנצח שלנו הוא משה ניר, מושון, שגם מעבד את מעשים בשירים. וחלק מהשירים הצטרף אליו בחליל חברנו אילן. נתחיל בשיר עננה, כמה סמלי לפתוח בשיר של קובי עוז שכתב את המילים.
של השיר המיוחד, כשאני חושבת עליך, קושרת את זה לתפילה לחטופים. אין מילים לתאר כמה כאב וכמה סבל, וזה הזמן באמת להתפלל להשבתם. אז אני מתבקשת להזמין את אורי עובדיה ולשאת תפילה. ריבונו של עולם, האזינה לכל בחיינו ולענקת ליבנו, ראה צערנו ועינוינו, והושיענו ממצוקתנו הגדולה. קרובי נפשנו, נשים וילדים, אבות ואימהות, אחים ואחיות, ושאר אחינו בני ישראל נעקרו מתוכנו. הם לוקחו בשבי ועקבותיהם לא נודעו. הנה אתה אל שדי, מגינם של כל השבויים. שמור עליהם מכל צרה וצוקה. תן להם כוח לעמוד בעינויים, לידי מעניהם, מחרפיהם וגדפיהם. אמצא להם חיות, למען יזכו לשוב אל משפחותיהם, והילדים והתינוקות הרכים, אלה שנגזלו מחיק אביהם ואימם, עשנה שיתגלו ויזכו לשוב אלינו במהרה, אמן. אמן. אנחנו נתמקד כרגע בהחלמת הפצועים, שזה לגמרי לא פשוט, ומי כמוכם יודע שלסעוד בן זוג, בעל, בן, במצבים כאלה קשים, זה לגמרי לא פשוט. אז אני מתכבדת להזמין את דוב לשאת תפילה. תפילה להחלמת הפצועים. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתשלח מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל הפצועים במערכה. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לכל עבריהם ולכל גידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. הנוגה שלך אל הצדק חיוך, היו פתאום בו ונצאה, בשביל לחלב כוס קפה הפוך, נראה מה שלום קסיופיה. יוצאים לבלות יד ביד, יד ביד, יד ביד.
אז קודם כל נתחיל אתה. אז תודה רבה לך, אתה מדהים, משה. ואני מודה לך מקרב לב על ערב כזה מדהים. תודה רבה לך מיכל, על שיתוף הפעולה. אני רוצה להודות לכם, חברים יקרים, על הנוכחות שלכם, ההשתתפות שלכם כאן. אני רוצה לאחל לכם בריאות רבה.